שלום. אנחנו הצלחנו לשמור את ישראל מחוץ לאנרכיה שמתרחשת סביבנו. עשינו את זה כי כל פעם ידענו לתחום את הדברים ולפעול בתבונה. זאת המדיניות שלנו הייתה ונשארה. עם זאת, אני רוצה להגיד גם מילה אישית לעדה. אני מוכיר את העדה, מוכיר את פועלה, מוכיר את תרומתה למדינה בכלל וביטחון המדינה בפרט. אני נתתי ביטוי לדבר הזה רק לאחרונה בתוכנית חומש עם הקצאה של 2 מיליארד שקל כביטוי מעשי של ההוקרה הזאת וההבנה שיש לנו מחויבות לאחינו הדרוזים כאזרחי ישראל, במלוא המובן של המילה, לא רק בשוויון זכויות, אלא גם במעורבות מלאה בחיי המדינה. ואני, מתוך היחס הזה של כבוד ושותפות ואחווה, אני מבקש שנפעל יחד, כפי שפעלנו עד היום, להבטיח את ביטחון המדינה ואת הפעולה הסדירה של צה"ל וזרועות הביטחון שלנו. בכל תחום, בכל מקום. ואני מודה לכם שבאתם.